מי? די מי? מי צועק פה? מי צועק? איפה אמא? אמא, הטיפלי. אוכל הטיפלי ממה. איפה אינגה? הטיפלי. איפה זושה? להוריד אותה? כן. הופה. הופ. נראה ללכת. מי רץ לנו פה? מי רץ פה? אני תופס. אוי, אני אתפוס. זהו. היא רוצה... בואי נספר. לא, תפלי שמה. אוקיי? בואי נלך לפרחים. בואי לפרחים נלך. בואי. לא להוריד פרחים. מי לוקח פרחים? מי לוקח לנו פרחים? אוי ואבוי לו לשובב. אוי ואבוי לו לשובב, קור גדול במכנסיו. אוי, גילתה שזיזה, אני גילתה. קיקי, יש לנו פה תגידי, איי! מי צוחק? מי צוחק? מי צוחק הוא לא צודק. תוריד עליהם אתה שתלך קצת. איבא. ביבה